אז השיר נקרא הפלגת המשוררות המתות. דליה, הפליגי איתי. הפיגי העצב היבשתי. לא כל ספינה היא כליה מריה, הרוח כמה עלתה בעירייה. המפרשים כווננו לא בכדי. לאה, הפליגי איתי. ותרי על תוגת הגברים, שתי, או-הו-הו, בקבוקים של רום, חבקי שיקורה כל תורן גרום, ושלב גם בשר, ניצב, מתחתי. רחל, הפליגי איתי, ירקי דם נגוע, הרי הולדי, אין מתק כמתק שנת סיפונים, אורי, יזכה לארסה ליתנים. איפוש האצות מבריא אחותי. היבשה מקדמת זרות, פניי מורדות הימה. שלושתכן הייתן כגזע קרות. השלחתי אתכן שמה. תודה רבה.